אז היום בסרטון יש לי 24 שעות להשיג סקינים בוולורנט בחינם. דבר ראשון נכנסתי לדיסקורד, ולמרות שהסיכויים שלי הם 0. היי. הלו. היי. הלו. כן, שלום. יש לכם משתמש וולורנט כזה לתת לי או משהו? כן, יש לי. כן? אתה יכול להביא לי? מה, למה אתה צריך? כאילו רנקים או... נראה לי רנקים, כי אין לי כוח לעלות ללבל 20 עכשיו. יש לי נראה לי לבל 17. אתה יכול להביא לי? טוב, אני אביא אותו, הרבה שיש לי אותו. אני אוקיי. מחפש אותו. תודה אחי. טוב, אבל זה הבחור הזה לא מצא, אבל הוא יצא אחלה גבר. בוא נמשיך לבן אדם הבא. הלו. אני לא קום. כזה כאן רנק כפרה עליך. לא, כן, בסדר. הנה. מה הולך? איזה רנק אתה? אני סילבר, אבל יש לך משתמש שזה להביא לי כזה? סתם משחק? לא, אני לא יודע. לא, אין לך? אז כבר התחלתי להיות מיואש, באמת, עברתי כל כך הרבה חדרים, ואני ב7 בבוקר הזה, ועכשיו 2 בצהריים, וכן, כמעט לא היה לי סיכוי, חכה עוד שעה, ואולי החדרים יתחלפו, כן, נחזור עוד שעה. 1 hour later. החדרים קצת התחלפו, רואים שיש פה איזה מישהו אחד באנרייטד, אולי ננסה את מזלי. מה הולך? לא. יש לך משתמש לתת לי? מה? משתמש אחי, אני חייב. לא, אין לי. אין לך כלום? לא. טוב. סבבה? אני מנסה 24 שעות להשיג סקינים בחינם בוולורנט. אתה יכול להביא לי אולי? תקשיב. לא? סבבה. אין לו איך לפרוץ לך, גבר. תעשה את זה אפילו כניסה חד פעמית, אתה יכול. כאילו אם אתה... לא. לא? בכלל? לא. וואו. לא. טוב, אז הגיע הזמן לעבור לתוכנית ב'. תוכנית א' הייתה לחפש אנשים בדיסקורד שבעצם ייתנו לי סקינים. עכשיו זה לא עבד, אוקיי? אז תוכנית ב' זה פשוט לחפש בגוגל איך להביא סקינים בחינם. אוקיי, אז חיפשתי בגוגל איך להשיג סקינים בחינם, והאתר שזה הראה לי זה באף. קיצר, הכל חרטה. שלחו לו הודעה בדיסקורד, והוא אמר שאם אני מחפש משתמש, והוא נתן לי אשכרה משתמש, אז בוא ניכנס אליו שנייה. טוב, אז אנחנו פה בתוך המשתמש של בוב, הגבר שהביא לנו את זה. נריץ סוויפט פליי, וסתכלו את הסקינים שלו. קולקשן. אוקיי, זה גם נחשב סקינים, אמנם אין לו לנשק, כאילו לרובים והאלה, אבל יש לו עדיין לאקדחים וכל הדברים האלה. אז אני מחשיב את זה. כן, ממש פאונד. טוב, אז ניקח פה מהר יורו. יאללה. אוקיי. אומייגאד. אוקיי, הקלאסיק יפה רצח, אני כבר חייב להגיד. קלאסיק יפה רצח, בוא נראה מה יש לו בשורטי. השורטי זה... אומייגאד. לא, זה וייסט שטרוף פה. אוקיי, השורטי כל כך גם של וייפר. זה אני לא מכיר, אבל זה אחלה של פרנזי. וואו, גוסט נדיר. והשריף של ארבור היה לי כזה פעם. אבל בסדר. וואו. מת. אומייגאד, אני אשכרה במשתמש עם סקינים בחינם בתוך 24 שעות. ועבר רק 21 שעות. מה זה רק? זה מלא, אבל... רק עם סקינים? זה אומר שאני רק עם סקינים. כאילו מה? רק עם הסקינים אני הולך לשחק. זה אומר כל האקדחים, אבל אני מחשיב את זה כסקינים, בכל זאת זה סקינים. מלא. אני הולך לשחק רק עם הסקינים שלי שיש במשתמש הזה. וואו, אני ממש ראיתי את זה פה. אומייגאד. מת.
אוקיי, ניקח את הסקין הזה בלובי אמורטל, אז זה קצת קשה. אבל סבבה, אחלה בוב. נו. Cutting through. Sorry. מת, אוקיי. הרגתי מישהו באמורטל, לא לישית. מה אני עושה? מה אני עושה? אני לא מבין. Cutting through. Sorry, Sage. I flash. 1, 2, 3. לא הקשיב לי, בעיה שלו. אוקיי, יש לי. Match point. My ult's not ready. Gun here. Let's go. Back soon. טוב, בוא נראה. Fake teleport. מת. Time to jump. אוקיי. אני שנייה מתרכז. Last player standing. אוקיי, מלא זה לא באימורטל. One enemy remaining. אני עושה קלאץ' בלא באימורטל? 30 seconds left. Clutch. דיים. Defenders win. So I say.